ברוכים הבאים לאצטדיון קריית אליעזר, מכבי חיפה מול בני יהודה. והכדור מגיע לגולסה. גולסה עכשיו מצוין להניף קטן. דין מורי לא הצליח לבלום את הכדור הזה, קטן עכשיו נכנס להרחבה, צריך להוציא כדור, מוציא! וביתה, והכדור הזה נקלט בסופו של דבר על ידי הנוגבה. כפיר אדרי יש את גלבן, הוא רואה אותו, הוא מוסר לו. גלבן עם הכדור יכול להיות מצב מסוכן עכשיו, בועט מעל השער. חמד עכשיו משתלט על הכדור לדבשווילי. דבשווילי עכשיו לקטן, קטן יכול לבעוט, בועט! סמוך מאוד לקורה. הכדור גם פגע בשחקן של בני יהודה, טיפה שינה את הכיוון. הוואטחי פותח לו עכשיו. גולסה עכשיו מצוין את דבשווילי, מוריד מצוין ליניף קטן, יכול לבעוט משם. אבל מה הוא עושה? מנסה להקשיט את הכדור מעל השער במקום לבעוט חזק. רואים את זה היטב. הנה בנאדו עכשיו מצליח להשתלט על הכדור הזה. הנה קטן עכשיו עם הכדור, יש לו עכשיו גם את חמד וגם את דבשווילי. דבשווילי עכשיו הולך על ביתה, קרוב מאוד לקורה. בוקולי עכשיו, קטן, לא, הכדור מגיע לחמד. קטן עכשיו במסירה נהדרת לעברו של משומר. רק שני שחקנים בהרחבה של חיפה, אולי זה מספיק! ולדימיר דבשווילי! הרמה מצוינת של אייל משומר. דבשווילי, למרות ארבעה שחקני הגנה הכתומים של בני יהודה בהרחבה, לא מחוסה לחלוטין. אומר תודה רבה, נגיחה, והעינות בחסר עונים. יתרון 1-0 של מכבי חיפה. עושה מצוין למשומר, משומר יכול גם לבעוט, זה מה שהוא עושה, עדיפה של הינוק בתומך חמד, לא מצליח להסתלט טוב על הכדור הזה, אבל התקפה הזאת עלינו כבר עדיין משומר, ודבשווילי שמה יכול לדחוק את הכדור הזה, שוב תומך חמד, והכדור הזה בסוף בידיים של הינוק בה. אבל משה ביטון הרבה יותר מנוסה מגיל יצחק, בהחלט יכול לעשות קצת צרות להגנה של חיפה, בינתיים קטן מקבל את הכדור הזה, מנסה למסור לכל מלוא, אוי, זה החמצה של דבשווילי. וסקוביצ'יוס עכשיו מאבד את הכדור לקטן. קטן עכשיו שולח את דבשווילי. דין מורי עליו. דבשווילי אבל מצליח להסתדר פעם אחת. מוציא כדור לקטן. קטן בועט. חלש. למרכז, לידיים של הינוק. עידן ורד עכשיו. מסירה לא מדויקת, אבל כדור חוזר אליו. חודר לרחבה עכשיו. עובר עוד שחקן. עידן ורד מוסר מצוין. אבל מה עושה דבשווילי? לא היה יכול להיות יותר טוב מזה. כדור מצוין עכשיו לגולסה. גולסה עכשיו עובר שחקן אחד. גולסה יכול לבעוט! ביתה, כדור נעדף, אבל זו לא ביתה חזקה של גולסה. עידן ורד עכשיו. עובר מצוין, עידן ורד יכול לבעוט! איזה עדיפה של הינוק במבצע מצוין של עידן ורד. והשופט לירן ליאני מסיים את המשחק. מכבי חיפה מנצחת היום 1-0 את בני יהודה.